בא, זה בא, זה בא, הנה זה בא. יום אחד כל ישראל ידעו להגיד אראל, לא תצטרכי לשנות לאריאל או אראלה, כי כל ישראל וכל ישראלה ידעו איך להגיד אראל ולא אראל. קדימה כל מדינת ישראל, לאישה שלי קוראים אראל, ואתם עכשיו חייבים לתרגל איך לגלגל את השם אראל, אם סגול או צרה או משהו שעושה לא חס ושלום. מי שיקרא לך אראל זה נורא, והיום זה חמור, זה אסור. יועצי המלך לוחשים גרדום, קדימה כל ישראל לתרגל, קוראים לה אראל, אם סגול או צרה, העיקר עושה איזה לא ייגמר, עד שכל ישראל ידעו בדיוק איך לבטא אראל. קדימה עם ישראל לתרגל אראל, אראל, זה חשוב מאוד לדעת איך קוראים למסתבל. קדימה עם ישראל לתרגל, קוראים לה אראל, עם סגול או צרה, העיקר לא חשוב, העיקר עושה אראל, אראל. חס ושלום לא אראל, בשביל זה אני כאן איתכם עכשיו לתרגל, אם הגזמתי אני מתנצל וממשיך, זה פשוט עניין שממש ממש צריך שכל ישראל פשוט תדע איך מבטאים אראל, זה בטח ישמח את מסתבל. אז אראל, תתחילו לתרגל, אראל, אם סגול או צרה, העיקר עושה אראל. קדימה עם ישראל לתרגל, אראל. זה השיר שלעולם אני לא אוכל להשמיע.